about. Book two.
Let's go.
שלושה בתי מקדשות, כמו שנאמר בפסוק, אחד השם, אחד השם, אחד השם, אחד השם, אחד השם, למה מופיע שלוש פעמים, שלגן שלושה בתי מקדשות.
למה אתה הולך לרווחה שאתה צריך את המגילה? Thank you.
Thank you.
Thank you.
הולך הלילה, אין כאילו רב חברה כזה וכן הלאה, וזה באמת מה שקורה כאן, אנחנו מסתכלים לב, שימו לב מדי פעם, אני אסביר לכם פעם, וזה שום מה שאחר הוא מחוצה, אין כזה, יש לך חוצה מאוד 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 סגות. הוא אמר להם להגיד בשם זה.